Каресик, ты чё пришел? А? Каресик, иди на место. Что, перекинуть ее? Дима. Еще 5 минуток. 5 минут. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן הערב אצלנו ברחבת בית יד לבנים של הקונסרבטוריון העירוני במופע הכל מכל כל 2017. מופע גדול, מופע חגיגי, מופע שעוד לא ראיתם כמוהו ותראו רק פה ורק הערב. אני מבקשת את כולכם להסתכל לפינה של הבמה וניתן למתופפים שלנו להשמיע את כל הפתיחה. מאוד. אתם תראו כאן תלמידים קטנטנים, ילדי הגן של מנגנים ותשמעו את תלמידי כיתות המוזיקה. אנחנו כאן היום מגן ועד סוף החטיבה. וכל הפעילות היפה הזו, לכם ההורים שתומכים בילדים שימשיכו לנגן, שיתאמנו, שיתאמצו למרות הקשיים ולמרות המשברים, והכי הרבה לצוות מורי הקונסרבטוריון שעובד קשה מאוד בתוך בתי הספר המנגנים וגם כאן בשעות אחר הצהריים, ולכל התלמידים שמאחוריי. זה הזמן למחוא לכולם הרבה מאוד מחיאות כפיים. תודה רבה מאוד לכולכם. אני רוצה להזמין לכאן את כל הרכזים של בתי הספר, שי, סלע, רינה, לריסה, אינה ותמר. מגיע להם, הם עושים עבודה מאוד מאוד קשה בבתי הספר, בלעדם קשה מאוד להניע. ולמורים שפוקדים את בית הספר ועושים עבודת קודש עם הילדים, אני רוצה להזמין לכאן את גנדי, דימה, אלכס, אלכסי, מתן, מיטל, איילת, אלון, שני, יוסי, רותם, גל, שמואל, נדב, יורי וסטאס שפתח כל כך יפה את הערב עם התופים. כל המורים לגשת לכאן בלי להתבייש. מגיע להם הרבה מחיאות כפיים. תודה רבה.
יצירה